מחקרים מצביעים כי בגיל הרך המוח גמיש במיוחד ומאפשר התפתחות מהירה של כישורים קוגניטיביים, רגשיים וחברתיים. המהפכה עולה שלב. המדינה לוקחת אחריות על כל ילדה וילד כבר מגיל שנה, בזמן המשמעותי ביותר. הגיע הזמן לחינוך טוב ואיכותי כבר מגיל שנה. כחלון עשה הרבה מהפכות. המהפכה הבאה, חינוך לגיל הרך. שוויון הזדמנויות מגיל שנה. הילדים יקבלו הרבה יותר, העלות למעון מפוקח תרד בכמחצית, וכל משפחה תוסיף כ-1,300 שקלים להכנסה שלה נטו בכל חודש. רק כחלון, היחיד שאכפת לו.